בוקר טוב לכולם. אנחנו לומדים מאמר על ספירת העומר כהכנה לחג השבועות. בזוהר הקדוש אמור, באות קוף סמך ב', מספר לנו סיפור. סיפור רבי אבא ורבי חייא הוו אז לבאורחא. כל פעם כשמספרים לנו שאיזה שהם רבנים היו הולכים בדרך, אנחנו מבינים שזה סוג של מדרגות שהיו הולכים בדרך כדי לעלות ממדרגה למדרגה. כיצד עולים ממדרגה למדרגה? מדברים דברי תורה. אמר רבי חייא, כתיב וספרתם לכם ממחרת השבת מיום אביכם את אומרת תנופה. מהי כמהרי? אומר, הלכו בדרך. אז רבי חייא, הוא לומד פסוק. למה ככה צריך לדבר על דברי תורה? למה אי אפשר לדבר על החדשות שקורות עכשיו באפגניסטן? או מה קרה אתמול ברחוב דיזינגוף, מי אמר למי, מה ומתי? למה דווקא על התורה? מכיוון שהתורה מייצגת לנו את האמת, ורוצים לדבר מהאמת, כי האמת היא זו שמוליכה את האדם ממדרגה למדרגה. לכן מדברים בדברי תורה. דברי תורה מדברים על דרכי ההתהוות של הבריאה, וכאשר אנחנו מדברים על דרכי ההתהוות של הבריאה, אז אנחנו עולים ממדרגה למדרגה. אז הוא אומר לו, בוא נלמד על הפסוק הזה. הוא ספרתם לכם ממחרת השבת, מיום אביכם את עומר התנופה. הוא שואל, מה פירושו? כך הוא שואל את רבי אבא. רבי אבא זה מדרגת חיה, אולי וגדי חיה, צריך עוד לברר בו. ומדרגת חיה, רבי חיה מצטרף אליו. ואומר לו רבי אבא, כבר העמידו החברים, החברים הסבירו את זה. אבל ברור, בוא אני אתן לך עוד פירוש, שאולי נפשך תוכל לקבל את הפירוש הזה, ועם זה תוכל להתקדם למדרגה הבאה שלך. אומר לו, ישראל, כשהיו במצרים, היו ברשות אחר. מה זה ברשות אחר? זאת אומרת, שמה שהניע אותם, הייתה הטומאה. הם היו אחוזים בטומאה. למה זה דומה? כאישה שיושבת בימי טומאה שלה, יש לה דם נידות. מה זה ימי טומאה של אישה? מה זה דם נידות? הדם נידות מציין את זה שעכשיו היא לא יכולה לקיים את תפקידה כאישה. כשאדם לא יכול למלא את תפקידו ביחס לאותו כלל שהוא מצוי בו, אז הוא תמה. כל אחד בא לעשות איזשהו תפקיד בכלל. אם לא מתאפשר לך לעשות את התפקיד שלך, זה טומאה. אישה באה לקבל את הטבת השם. איך אנחנו רואים את זה? על ידי פריה ורבייה. שהיא כעץ פרי, עץ שבא לעשות פירות, ולא להיות אל החרס טרס ולא אבית פרי. לא להיות כמו הסיטרא אחרא, שאומר הזוהר, איך בודקים? הסיטרא אחרא לא עושה פירות. רוצים את התענוג עכשיו, אבל מה זה ייתן הלאה? האם יש לו זרע בפרי שעושה עוד פרי עם זרע? האם הוא כמעיין מתגבר, הולך ומתגבר, או עכשיו אני נהנה, מה זה חשוב מה יהיה אחר כך? אז אומר, כשהיו במצרים היו כמו אישה בימי טומאתה. אחר שנימולו, מה המילה? ברית. הסכימו בנפשם. אמנם רק מבחינת השקפה, כי הרי תינוק שמלאים אותו, הוא עוד לא יודע, עוד לא יכול להשיג את המקום שאליו הוא רוצה להגיע, אבל הוא קיבל את הברית, עד שהוא יגיע לאהבה ייקח זמן. אבל אחר שנימולו במצרים, נכנסו בחלק הקדוש שנקרא ברית. אז אדם רוצה לברר לעצמו מהי ברית. אדם רוצה לברר לעצמו מהי ברית. אנחנו רואים שבמצרים, כשהיו ברשות אחר, ברשות הטומאה, ברשות של
אותה בחינה שפועלת רק את הרגשה הרגעית. ככה אני מרגיש, ככה אני עובד. ככה אני מרגיש, זאת האמת. לא רק רגע, יש ברית. מה הברית? אלה יסודות המחשבה שלי. למשל, כשבני ישראל היו במצרים, אז הם היו תחת רשות אחרת. מה זה רשות אחרת? הרצון לסיפוק אישי, לתענוג אישי, זה מה שהוביל אותם. שזה נקרא מצרים, מקום צר, האנוכיות של האדם. כאשר נימולו, דהיינו הוציאו, הורידו את האורלה, שהאורלה זה הרצון לקבל לעצמם את הגאווה והאנוכיות, נכנסו בחלק הקדוש, דהיינו באו לברית. אומר חלק הקדוש שנקרא ברית. ברית זה קדושה, אבל אני נכנס לברית, למה זה קדושה? כי ביטאת את המקום שבו אתה עובד. זה מקום עבודה של קדושה, זה הברית. אז אנשים שואלים, מה זה ברית? חושבים שברית, אני אעשה מה שאני מרגיש. לא, ברית זה לא כך. ברית, שיש לך יסודות, למשל, במחשבה, רק על פי זה אני חושב. אם למשל, יש לי ברית, עם התפיסה, שהבורא טוב ומיטיב, ואני מרגיש שקרה דבר רע בעולם, אבל יש לי ברית. אני לא יכול לחשוב שזה רע. למה? כי זה בא מהבורא, שהוא טוב. או, למשל, אני יודע שיש חשיבות מאוד גדולה לרצון של האדם שיתחבר עם רצון הבורא. אז אני חייב לעבוד בשביל זה. ויש לי יסוד. מה היסוד? למשל, שאני חייב עטפת דם בברית, אני חייב לעשות זה במסירות נפש. אז אומר, כיוון שנתאחזו בברית, נפסקה הטומאה. כמו אישה, שנפסקה הטומאה מהם, שנפסקו ממנה ימי הטומאה שלה. מה עושים אחר כך? סופרים שבעת ימים נקיים, ימי טהרה. ספירת העומר זה אחרי שיצאו ממצרים, והתחילו לספור את שבעת ימי הטהרה. לכן, אם אתה בא בברית, נפסקה הטומאה. עכשיו תבדוק בברית, כל יום תעשה את העבודה שאתה צריך לעשות. זה הברית. מחויבות, גם טכנית וגם נפשית. איך עושים את זה? דווקא על ידי מידת החסד. מידת החסד על כל דין ודין. פה צריך מלחמה, דיון, קורבן שעורים, הוא בא ממטה למעלה. זה ימי הבדיקה שלך. לכן השאלה אם אדם מוכן לבדוק את עצמו, או שהוא רוצה ללכת לפי הרגשה כללית, קופץ מדבר לדבר, אי אפשר. צריך להיות רציפות, צריך להיות סדר, צריך להיות מדויק, צריך להיות מדויק מבחינה נפשית ומבחינה טכנית. זה יסוד, זה מדרגה של ברית. כן. יכולה להיות ברית שלילית? מה זה ברית שלילית? נגיד מישהו אומר, יש לי ברית עם, עם התאווה שלי, יש לי... אני נאמן לרצון לקבל שלי. התשובה היא שזו ברית שלא יכולה, יש ברית מדומה. היא ברית שלא יכולה להחזיק מעמד. ככל שהברית היא נשואה, מלשון נושא, כן? היא נשואה על ערך שהוא נצחי, אז ככה הברית יישאר יותר זמן. אם הברית נשואה על דבר זמני ומקומי, אז היא לא תישאר הרבה זמן. לכן עם ישראל, למה הוא נשאר הרבה זמן? והוא יהיה עם נצחי? כי התכלית שלו, הברית שלו, היא על דבר נצחי. היא לא על דבר זמני ומקומי. וספרתם לכם, מה זה לכם? הוספרתם? הוספרתם להשם, הוספרתם לעם ישראל, מה זה לכם? אומר בדיוק, כמו שנאמר. וספרה לה שבעת ימים. אדם צריך לספור ולעשות ספירה עצמית, פנימית, לבדוק את עצמו. אומר, אני עושה טובה, אני סופר. אתה לא עושה טובה לאף אחד. אתה לא עושה טובה למישהו שאתה בודק שהנפש שלך תאורה מספיק כדי לבוא לזיווג בחג השבועות.
וספרה לה שבעת ימים אשר לה, למה לה, פירושו לעצמה. גם כאן, וספרתם לכם, פירושו, סליחה רגע, ולמה זה כדי להתאר במים עליונים קדושים. דיינו מערת בינה על ידי ספירת העומר. ואחר כך בשבועות יבואו ויתחברו במלך זירמפין ויקבלו תורתו. איך אתה יכול לבדוק את עצמך אם אתה במקום הזה? אם אתה אומר לעצמך, אני שומע תורה, אני שומע דרך, ואני מרגיש שאני לא יכול לקבל את זה. למה אתה לא יכול לקבל? מכיוון שאתה לא יכול לקבל את זה מבחינה נפשית, אז נותנים לך בעיות מסביב. איזה בעיות יכולות להיות? אשתי לא מסכימה, או שישה אומרת בעלי לא מסכים, או שלא מתאים למקום העבודה שלי, או אין לי מספיק כסף בשביל להיות אדם ירא שמיים. אם היה לי כסף, לא הייתה בעיה, הייתי יושב ולומד. או כל מיני תירוצים כאלה, שלפעמים באמת מביאים לאדם בעיות כאלה מבחוץ. אבל הבעיות מבחוץ הן רק מייצגות את זה שהאדם בעצמו בורח מהמקום הזה. אבל אם אתה רוצה להתחבר במלך, אז אתה צריך לספור שבעה נקיים. אתה צריך לבדוק את התודעה שלך. לראות אם יש לך תודעה נקייה או לא. מה מאפשר לך לראות אם התודעה שלך נקייה? אם כל פעם כשמגיע הרצון לקבל, אתה מוכן לדחות את הסיפוק הישב ולבדוק מהי האמת פה. לא מה אני רוצה, מה האמת, איליה. זה מה שבודקים. לא מה אני רוצה, מה מתחשק לי. איך הילדים אומרים? בא לי. בגלל שבא לי, אז זאת האמת. הוא שואל, שם באישה נידה כתוב, וספרה לה שבעת ימים. למה פה שבעה שבועות? אם אתה מדמה את זה לאישה שסופרת שבעה ימים נקיים, הייתי מצפה שגם פה יצאנו ממצרים, נספור שבעה ימים, נקבל תורה. פה אתה מצריך אותנו שבע שבתות. שבתות הכוונה שבועות. הוא משיב. מכיוון שפה אנחנו הולכים להיטהר במים של אותו הנהר הנמשך ויוצא שהוא בינה, שאותה נקרא עם המים חיים. ונהר הוא יוצא ממנו שבע שבתות, שהם זין ספירות חגתיים. איזה נהר יוצא מבינה? זדה בינה. זדה בינה הם שבועות, שהם זין ספירות חגת נהים, שהן ממתת ספירות. בסוד ממתת שערי בינה. שאת זה הולכים לספור, ממתת שערי בינה. ועל כן, שבע שבתות ודאי צריכים לספור. למה? אתה לא סופר את עצמך, אתה סופר משהו גבוה ממך. אתה סופר את התודעה ולא את הגוף, לא את הרצון, אלא את התודעה. סופרים את ממתת שערי בינה. ועל כן, שבע שבתות ודאי צריכים לספור. כדי לזכות בו, בזירנפין, בחג השבועות, ולקבל התורה. מעצם זה שאתה סופר, אתה יכול לקבל את חג השבועות. מה יעשה האדם שלא סופר? נגיד, התבלבל בספירה. שכח, לא ספר, חזר בתשובה היום. ב-2:40 יום לומר, שם שישה שבועות, נזכר, יש בורא בעולם, יש דרך חיים, אני יהודי, הלך, בכה, על זה שהוא היה עד עכשיו לא בסדר, קיבל מהצער כוח עצום, אומר, אני עושה תשובה. בסדר? מה יעשה? לא ספרתי, אני לא אקבל תורה בחג השבועות, תקבל. איך? יש כוח של ערבות, יצטרף לכלל. איך מצטרפים לכלל?
איך מצטרפים לכלל? מבוטלים אליו לגמרי. ככל שאתה מבוטל אליו יותר ופועל בשבילו יותר, ולא זה במקום זה, כן? זה שאתה פועל אליו זה לא מה שאתה מבוטל אליו. מבוטל אליו ופועל למענו, ככה אתה מקבל את כוח, מכוח ההתקללות הזאת יותר. אז ככה צריך לספור, כדי לזכות בו בחג השבועות, בקשר הזה, שאתה בא לקורבן אדם. כמו אישה בליל טהרתה. להשתמש בבעלה. שימו לב, אומר הזוהר, היא משתמשת בבעלה, לא הוא משתמש בה. למה היא משתמשת בבעלה? כמו השכינה משתמשת בזעיר אנפין. כיצד היא משתמשת בבעלה? בכך שהיא מתחברת איתו באהבה. רוצה להראות לנו עוד מקומות שהעניין הזה של הטהרה נוהג. פה לא מדובר על טהרת הגוף, אלא על איזה טהרה? טהרת הנפש או המחשבה? טהרת התודעה. לא ההכרה, התודעה. איך אני תופס את האמת? האם אני תופס את האמת בצורה נקייה או לא? ככל שאתה תתפוס את האמת בצורה יותר נקייה, ככה אתה תוכל לקבל תורה יותר גבוהה. ככל שאתה חושב בצורה יותר נגועה, יותר דרך הסובייקט שלך, שבך, ככה התורה שלך תהיה פחות נקייה. מה, אני יכול לחשוב לא דרך עצמי? אתה יכול לחשוב דרך העצמי האובייקטיבי שלך. מהו העצמי האובייקטיבי? אז זה לא סובייקט, זה אובייקט. תשובה, המקום של היחד, שהיא צד הנשמה, שהיא יודעת להתחבר לצד השני, זה המקום האובייקטיבי שלנו. למה זה אובייקטיבי? כי גם לשני זה אותו דבר. כמו שזה אובייקט, ששנינו יכולים לראות אותו, כך המקום המשותף שלנו, הוא המקום האובייקטיבי בינינו. זה לא המקום של מה אני רוצה באופן פרטי, אלא איך אני מצוי ביחד. האני שלי שמצוי ביחד הוא אני אובייקטיבי. צריכים קצת להבין זה. שכאשר אדם פועל לצד נשמתו, הוא פועל את האמת. כי האמת היא בחיבור. האמת לא נמצאת במקום אחר. לכן אדם צריך לבדוק את התודעה שלו. עצם זה שהוא בודק את התודעה, איך בודקים את התודעה? מתחילים ביום הראשון. בחסד לחסד. אדם בודק את עצמו. האם מידת ההשפעה שבי, שאני רוצה, אני רוצה, בחסד לחסד, הכנגד של זה, אני רוצה שישפיעו לי. אני רוצה שהמשפיע הכי גדול ישפיע לי את הדבר הכי גדול. אני מוכן לוותר על זה? אני מוכן לדחות את זה? אחר כך אני רוצה שהוא ישפיע לי את היכולת שלי לעמוד בדברים, שיהיה לי כוח, התנגדות. אחר כך אני רוצה שישפיע לי את זה שאני מחשיב דברים ויודע להודות, והדברים האלה חשובים בעיניי. אני רוצה שהוא ייתן לי את זה, והוא לא נותן לי. אני יכול להתגבר על זה שהוא לא ייתן לי? אבל אני צריך את זה לעבודת השם. אוקיי. אם אתה תצטרך את זה לעבודת השם, אז מצד עצמך אתה מוכן שלא, הוא לא ייתן לך? וכן הלאה. כל יום ויום הוא בודק את סוג התודעה שלו, איך הוא חושב. האם הוא חושב דרך עצמו או דרך האמת? מראה לנו עוד דרך, כתוב, וברדת הטל על המחנה לילה. כתוב על המחנה, לא כתוב רק וברדת הטל לילה. הוא לא מראה לנו רק על הזמן, גם על המקום. לא רק בלילה בזמן הסתרה, אלא על המחנה. למה? טל זה שפע. טל זה תת ראשונות, י' ק' ו' ק' במילוי אלפין, זה גימטרי האדם. י' ק' ו' ק' במילוי אלפין, בלי האי האחרונה. זה גימטרי הטל. י' זה 20, ק' זה 6, ו' א' ו' זה 13.
20, 13 ועוד 6, יחד 39 גימטריה טל. אז מה זה טל? זה רק התת ראשונות, כתר, חוכמה, בינה וזירנפין, כנגד י' כ' ו'. אז זה מי המקבל? המלכות. יוצא שמה זה טל? צד ההשפעה. זה צד השפע, הוא יורד מנקודה שהיא חוכמה, על ממתת הימים שבבינה, השעה הרוחנית. שהיא נקראת מחנה. מה זה מחנה? למה היא נקראת מחנה? כי המחנה זה הכלל שבו שותפים כל הנשמות. והבינה מתחברת עם האם במלך הקדוש שהוא זעיר אנפין. ומתי ירד הטל הזה? כשישראל קרבו להר סיני בחג השבועות, אז ירד הטל הזה ותיאר אותם כמו שירד עליהם מי טהרה. ונפסקה הזוהמה מהם. זוהמת הנחש. זוהמת הנחש באה לייצר ספק באמת. ירד הטל הזה ותיהר אותם מהספק הזה של הנחש, מחטא עץ הדעת. ואז יכלו להתחבר במלך, וכנסת ישראל התחברה, חיברה את כל הנשמות בלב אחד וקיבלו התורה. מה כתוב שם בזמן הזה? כל הנחלים הולכים אל הים. למה? להיטהר ולרחוץ. זמן של טהרה. דהיינו, כל שפע הספירות של זירנפין הולכים אל המלכות, הנקראת ים. והמלכות משיגת קומה שווה פנים בפנים עם זירנפין. והכל נקשרו ונתחברו במלך הקדוש שהוא זירנפין, שהוא קו האמצעי. ומה זה קו אמצעי? זה חג השבועות. חג השבועות הוא קו אמצעי. אז באה השכינה הקדושה לבוא בנקודה הזאת של קו האמצעי. ולא פוחדת. לא פוחדת לבוא למקום הזה של היחד. למה בני אדם מפוחדים לפעמים מהיחד? מצד הטוב הם חוששים, אולי אני אהיה לו מספיק טוב. מצד הרע, אולי אני לא אקבל בדיוק את מה שאני רוצה. אולי לא יחשיבו אותי מספיק. בוא נראה הלאה. אומר, כל אדם שלא ספר את ספירת העומר. יש חשבון, צריך לספור, צריך לראות את חלקי התודעה שלנו, ולא להגיד באופן כללי אני מכיר את האמת. לא על פי הרגשה שכאילו מחברת את הכל, אלא יודע את הפרטים. אז אם אדם לא ספר את החשבון הזה, כדי לזכות לטהרה, אז זה לא נקרא טהור. אז מה הוא יעשה? הוא לא יקבל תורה. הוא אומר, לא, הוא לא יקבל תורה. הוא לא שווה, הוא אומר, אינו שווה שיהיה לו חלק בתורה. ומי שמגיע טהור לאותו יום של חג השבועות, והוא עשה חשבון, והחשבון לא נאבד ממנו. מה זה חשבון? חשבון זה תמיד מלכות. שדוחה את האור ממטה למעלה, זאת אומרת, דוחה, מתנגד לסיפוק האישי, וזה מאפשר לו לבדוק ולראות ולהתחבר לערך הפנימי. אם בן אדם לא דוחה את הסיפוק האישי, אין לו אפשרות להתחבר לערך הפנימי. הוא אומר, רגע, אבל אני מבין את הערך הפנימי, זה לא נכון. אני רדוף אחרי סיפוקים אישיים, וכן מצליח להתחבר לערכים גבוהים. כן, אבל תראה כמה זה זמני, וכמה זה בורח ממך. למה זה קורה לך, ואתה מבין, יושב בשיעור, מבין דברים גדולים, יכול לכתוב, לשמוע, לדבר, דברים גדולים, אפילו להסביר לאחרים, אבל אתה לא חי ככה. זאת אומרת, שאין לך את זה, זה לא מובנה בך.
אם בן אדם מגיע למקום הזה, כשמגיע הלילה, או איזה לילה? ליל שבועות. הוא צריך לעסוק בתורה ולהתחבר בה. כי זה כמו סיכום של כל התארה שמגיעה אליו. צריך לשמור את התארה העליונה שמגיעה אליו בלילה. וניתר. במה צריך לעסוק? אז זה נשאיר לשיעור הבא, נראה איך צריך לעסוק בלילה. מה עושים בליל השבועות כדי לזכות לתורה האמיתית? אנחנו נראה את זה בשיעור הבא בעזרת השם.